אני כבר הכנתי לי פה כוס תה, כמו שראיתם. אני עדיין אצל ההורים שלי, אני היום חוזרת לחדרה, ואני פה עם האוצר הקטן שלי. שלום, קימוש, תגיד שלום. שלום. ככה אמרתי לגדי ולג'ן שילכו לישון עוד קצת, שאני אהיה איתו. האמת שכבר הרבה יותר קל גם להיות איתו, כי הוא כבר משחק והוא שוכב על המשקה, על המשטח, ואין לו כל הזמן כאבי בטן ודברים כאלה כשהוא היה ממש תינוקי, אז זה הרבה יותר קל ככה להיות איתו. אז אני ככה אראה קצת טלוויזיה בינתיים עד שהם יקומו. נראה לי אני איך לחתוך לי חתיכת עוגה. יאללה, בואו נלך, נאכל. טוב, נכון שלפני רגע אמרתי שמשחקים בכיף להם? אז הוא בדיוק התחיל להתבכיין קצת. כנראה שהוא רוצה קצת יחס, החמוד שלי. אז כמובן שלקחתי אותו. כן, שלום, תגיד שלום. הוא בהלם, כל פעם שהוא רואה את המצלמה, הוא בהלם. כן, אז נראה לי שנלך לחתוך חוגה עוד מעט. כי מסור בלאכול את היד שלי כרגע. נכון, אהוב שלי. נכון, אהבה שלי. אוי, איזה נשיכות, מה זה? תקשיבו, רוצים לראות את האחים מצחיק? תראו את הפוני פה, חמוד שלי. כל השיער נשאר לו, נשאר לו פה פוני, כמו טיטוף קטן. הנה כאן, תראו, הכל נשאר, הוא נשאר בלי שיער כבר, כמעט. ופה נשאר לו פוני, חיים שלי. טיטוף, טיטוף קטן, אהבה שלי. מי האהוב של דודה שלו? מי האהוב של דודה? אוי, גם לפה המסעות הזבל רודפות אותי כל פעם שאני אצלם סרטון. אני אוהב לסגור את הדלת, כי הדלת של המרפסת פתוחה ושומעים ממש את הרעש, אז תכף אני אחזור אליכם. האמת שעוד מעט יש לי שיעור בזום, שיעור כזה, שיעור סיכום כזה, למרות שנגמר הסמסטר, הגשנו סרטונים במסגרת קורס צילום. אז אנחנו עושים כזה מין מפגש סיום, כי אי אפשר לעשות הקרנה כמו שעושים בדרך כלל. והיום כשאני אגיע הביתה אני צריכה לארגן מזוודה, כי מחר אנחנו נוסעים עם המשפחה של טל לכנרת לשישי שבת. איזה כיף לנוח קצת. האמת שהיינו אמורים לנסוע חמישי שישי שבת, אבל טל הגאון שכח שיש לו מבחן ב-4 בצהריים. כאילו הוא לא שכח שיש לו מבחן, הוא שכח להגיד לנו. אז בסוף שינינו את זה לשישי שבת, כי זה קצת מיותר לסגור לילה ולהגיע בסביבות 8 בערב, כי המבחן מתחיל ב-4. אז כמו שאמרתי, אנחנו נוסעים עם המשפחה של טל, וזה בעצם הפתעה לאימא שלו, יש לה יום הולדת 60, אז החלטנו ככה לעשות לה הפתעה, כל המשפחה, וזהו, אנחנו מקווה שהיא תאהב, היא בטוח תאהב, כאילו, זה תמיד כיף לנסוע לחופשה, ושזה בהפתעה כזה, יאללה, מחר נוסעים, תארגני מזוודה, זה נראה לי הכי כיף בעולם. אז באמת היום אני אבוא הביתה עוד מעט ואני ארגן מזוודה ביחד איתכם. אני צריכה לארגן גם לי וגם לטל. כן, טל סומך עליי בדברים האלה. אני תמיד מארגנת לו את הבגדים, את הציוד, כאילו הוא לא דואג לזה, הוא לא מהגברים שדואגים לזה. הוא כזה, גם בגדים הרבה פעמים אני קונה לו, הוא סומך על הטעם שלי, אז הוא סומך עליי שאני לוקחת לו מה שצריך. אז נארגן ביחד, חשבתי שזה יהיה כזה נחמד. האמת שאני פשוט לא יודעת איזה בגדים לקחת, כאילו אני יודעת שזה רק יומיים, אבל אני גם חושבת
נגיד מה לקחת, אולי לעשות כמה תמונות לאינסטגרם, כי המלון נראה יפה, ואפשר לעשות אולי במרפסת תמונות, אז אני כאילו כן, ישר חושבת גם אולי על כמה לוקים שיהיו לי לתמונות. כן, זה נשמע קצת כאילו מצחיק, אבל ככה זה. אז לא יודעת, אני כאילו בחסימה, אין לי רעיון לשום אוטפיט. כאילו, יש לי את השתי שמלות שקניתי בקסטור שאני חושבת שאני אקח בסוף, ואני קצת מתלבטת לגבי מה ללבוש כשאני נוסעת. אז באמת, כן, לא קל, לא קל. אז נראה לי שאני פשוט עוד מעט אסע הביתה, ואני אחזור אליכם ברגע שאני אגיע ונבחר ככה הכל ביחד. גם איפור, הכל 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 נבחר ביחד, אז ניפגש עוד מעט. אז בדיוק חזרתי הביתה והתחלתי לארגן פה, אם אפשר לראות, על המיטה את כל הדברים שאני רוצה לקחת איתי. כן, אני קצת מגזימה, אבל אני תמיד מעדיפה שיהיה לי טיפה יותר ולא פחות, ואז לא יהיה לי מה לשים. אז אני אראה לכם ככה מה בחרתי. אני מצטערת מראש שכבר התאורה לא משהו, אבל זה הבגדים שאני אשא איתם. יש פה את ה... גופיה עם הכריות ומכנס פשטן בז' כזה רופף ונוח לנסיעה. פה יש לי חליפה של אדידס לישון בה. פה הבאתי לי סמלה לחוף, פשוט סמלה כלילה עם הכריות שהראיתי לכם בעול קניות האחרון, אז שיהיה לי משהו כליל ורחב כזה לזרוק על עצמי לבריכה, לים. אחרי זה נלך בטח לנוח, ואז לארוחת שישי אני מביאה פה את השמלה עם הנקודות. אני כאילו בטוחה שחצי מהדברים בסוף בכלל לא יהיו כמו שאני מתכננת, אבל כן, השמלה הזו עם הנקודות שאני אפה עליה ומתה לשים אותה כבר. וליום שבת יש לי פה את הגופיית סבא בצבע ירוק פיסטוק. אני עדיין מתלבטת אם לקחת אותה או גופיה אחרת, והמכנסונים הלבנים שלי מפולנד בר. פה יש את החליפה מרנואר שהראיתי לכם בעול קניות האחרון, שתכלס אני לוקחת כאילו בנוסף, אני גם אקח נראה לי עוד שמלה לבנה בנוסף, זה כי אני יותר רוצה לצלם את הלוקים האלה, ליצור קצת תוכן לאינסטגרם. ופה זה הבגדי ים, יש לי פה, תכלס זה לא נראה לי שאני אקח, שלושה בגדי ים, זה גם לא. זה הבגדי ים הראשון, הדורוטה של סיסקו, יש פה את בגדי ים תאי של סיסקו, בצבע שחור, שזה שני בגדי ים שאני ממש ממש אוהבת את הגזרה שלהם. ובגד ים שלישי, בגד ים מ-H&M, שגם יושב ממש ממש יפה על הגוף, וקניתי אותו לא מזמן, וכבר הספקתי ללבוש אותו פעמיים. אז זה ככה בבגדים, מה שאני לוקחת, תכף נכניס את זה למזוודה ביחד, אני גם אכין את הדברים של טל. תכלס לא נראה לי יש ממש יותר מדי, כי החליפה נגיד זה פשוט בשביל לצלם, ואני אקח גם את השמלה הלבנה נראה לי כדי לצלם, ואני אלך להביא את כל האיפור והטיפוח ואני כבר אראה לכם. טוב, בנוסף לתכשיטים שעליי, אני רוצה לקחת לי פה עוד כמה תכשיטים, אז אני פשוט שמה הכל בסקית בד, פשוט שמה את זה בתיק גב נראה לי. אני בנוסף למזוודה ולטרולי אני אעשה תיק, אני אקח תיק גב. זה אגב הטרולי, טרולי של קיפלינג שאני אפה עליו, בתקווה שהכל ייכנס פה. פה יש לי כפכפים לבריכה, יש לי עוד כפכפים שאני לוקחת איתי, הכפכפים של טל. ועם החומות אני חושבת שאני אסע, זה נראה לי הכי ככה מתאים ללוק, והן גם ממש ממש נוחות. בנוסף בתיק הזה שמתי את המוצרי טיפוח שאני רוצה לקחת איתי. כן, סורי שאני מצלמת על הרצפה, התאורה על הפנים, חייבת לקנות רינג חדש וטוב, ובאמת נשרפה לי מנורה אחת בחדר, אז אני מנסה להסתדר עם מה שיש ואני אראה לכם מה שמתי פה בפנים. אז באמת לקחתי את הדברים שהכי קריטיים לי, קודם כל מסיר איפור. אתם יודעות כבר שאני גם הייתה על המסיר איפור הזה, וגם אין מצב שאני הולכת לישון עם איפור. כמובן פדים להסיר את האיפור,
צמר גפן כזה. שמתי את הקרם לחוט עם ההגנה לפנים, כי היום גם קצת נשרפתי בים, אז כן, חשוב לשים, ואני תמיד, אני אף פעם לא מקפידה על זה, וזה, מה זה לא טוב. הדאודורנט גם של סבוקלם שהראיתי לכן לאור רגיש והמלצתי לכן עליו. כמובן שלקחתי גם סבון פנים. כמו שאמרתי לכן, אני בדיוק מנסה את כל המוצרים של סבוקלם, בגלל זה אתן רואות שאני ככה לוקחת איתי, ובקרוב אני אעדכן אתכן מה חשבתי. ואחרון חביב, שבלעדיו אני בטוח לא אסע לשום מקום, זה הקרם פנים של פרומיס, שאני משתמשת בו כבר תקופה והמלצתי לכן עליו, אז אני לא הולכת בלעדיו. פה גם זרקתי, אפשר לראות, גומיות, סיכות, שיהיה לבריכה וכאלה, שיהיה לי נוח. ויאללה, אני אתחיל לשים הכל במזוודה, בתקווה שייכנס לי. כמו שאמרתי, אני אקח גם תיק גב בנוסף לזה. וכמובן השמן, השמן של ביצ'ינג באדי, השמן קוקוס, שאני ממש ממש אוהבת אותו, הוא עושה שיזוף ממש יפה, אז כן, הוא כבר מלא בשמן, אז אני שמה אותו פה בסקית, בנפרד. יאללה, בואו נתחיל לארוז. קודם כל, את הגופייה הירוקה בסוף החלפתי לגופייה הזו, שהצבע שלה ממש יפה, ומלא זמן לא שמתי אותה, אז התחשק לי. האמת תמיד, כאילו כמה פעמים כבר אמרו לי, כשאני אורזת, אז לגלגל את הדברים, אני תמיד פוחדת שזה כאילו יתקמק. אז אני אנסה קודם לארוז את זה ככה, ואם לא יהיה מקום אז נאלתר. אני פשוט מקפלת את כל הבגדים ככה אחד על השני, כי באמת אין יותר מדי. אגב, תחתונים וכאלה אני שמה תמיד בסקיות בד, אני שמרתי מהנעליים של קיארה, וזה ממש נוח, יש לי פה תחתונים, גוזיות, ואז זה כזה לא מתבלגן, ואני פשוט שמה את זה ביחד. אגב, אני לוקחת גם סקיני שחור וטישרט לבנה. זה אני תמיד כמעט לוקחת למקרה חירום, כי כזה סקיני שחור וטישרט לבנה זה תמיד טוב להכל. ואם במקרה ואני נתקעת, אז יש לי מה לבוש. טוב, לפי איך שזה נראה, אני פשוט הולכת להיות במזוודה הזאת לבד, ובטל אני פשוט אשים את הדברים שלו. בסוף הבאתי גם שתי סמלות לבנות, כאילו אני יודעת שאני לא אלבש את כל זה, כן? אל תחשבו שמלי שבלילה אחד אני אספיק לבוש את כל זה, אבל אני תמיד מביאה לי כמה אאוטפיטים למקרה שאני ארצה, כמו שאמרתי, לעשות תמונות, ליצור קצת תוכן לאינסטגרם, להצטלם. אני ככה לוקחת למקרה הצורך, ובכל זאת אנחנו נוסעים ברכב, בואו לא נוסעים את זה אגב. בנוסף אני לוקחת כמו חגורה חומה, המכנסיים הלבנים, מטפחת נקודות כזו לראש שלא הראיתי לכן מקודם. זו מזוודה טוב, כן, הייתי חיה בסרט שנראה לי שהדברים שבטא לי כסו פוגר. יש לי פה משקפי שמש, אני לוקחת את המשקפי שמש הלבנים שאני מאוד אוהבת, אני פשוט אשים אותם ככה. יש פה משקפיים של סלין, החומות, ואלה שאני מאוד אוהבת, אז אני מאוד אוהבת. את התיק עם כל הסיפוח אני אניח ככה מלמעלה, ואני אכלה להסתכל גם לשני זוגות נעליים. טוב, אני שמה גם את התיק איפור שלי של ויקטוריה סיקרט. שכחתי גם תחתוניות, מקלות אוזניים, נוספתי לתיק הזה, אני בדיוק אשכח דברים. גם אחותי הביאה לי תיקי קש, שכחתי את זה אצל ההורים שלי. שיא המבאס, מעכשיו אני גם לא מוצאת את התיק של פרומיס, התיק קש שהם שלחו לי. אני לא מוצאת אותו, וזה ממש מעצבן. אז הוספתי פה את האיפור, והוספתי גם תיק קטן של פורלה שיהיה לי לערב. וזהו, המזוודה שלי מוכנה, רק צריך לראות שהיא נסגרת. ולטל הכנתי פה, הכי ההבדל הקטן, כן, זה הדברים שלו. ממש באמת הכי ההבדל הקטן, ואני אשים לו את זה בתיק האפור הזה של קיפלינג, פשוט נשים שם את הדברים. ואני אוסיף לשם את המצלמה שלי ומטענים. וזהו, יכול להיות שאני גם אעשה לכם ולוג משם, רואים שאני שרופה קצת אדומה. אל תלמדו ממני, שימו קרם הגנה.
ונראה לי שזהו, כאילו מברשות שיניים, משחת שיניים, זה בבוקר אנחנו נוסיף לתיק ומסרק. וסכין גילוח אני צריכה לקחת, כן, סכין גילוח אני עכשיו אשים. ואני אחפש את התיקה שלי של פרומיס. זהו, נראה לי שזהו. אני מקווה שאני אענה מהסרטון הקצרצר הזה, שתתארגן איתי ביחד לחופשה. ויכול להיות שאני אצלם משם ולוג, נראה אם יזרום, כאילו, נראה. וזהו, אני אוהבת אתכם, אנחנו נפגש בסרטון הבא, ביי ביי.